שלום וברכה, רציתי לספר לכם שתי סיפורים היום מאוד מעניינים שמדגישים את עניין ההשגחה של בורא עולם, אף על פי שלפעמים קצת קשה לראות את זה. הסיפורים האלה ממחישים לעומק איך ההשגחה מתבצעת. ידוע שהיה בזמנו רב שהיה גם זמר מפורסם, שהרבה מהמוזיקה הדתית החסידית היא מבוססת על הלחנים שהוא כתב, הרב שלמה קרליבך, והוא היה נע ונד כל שבוע בארץ אחרת, בעיר אחרת, ונותן הופעות ומקרב קצת אנשים ליהדות. זאת אומרת, הוא היה הרבה על מטוסים. באחד הנסיעות שלו הוא סיפר שהוא ראה דיילת גויה בשם קאטי, והוא ראה שהיא מאוד מסבירה פנים, יש בה איזה משהו מיוחד. בשונה לרוב הגויים האחרים שהוא הכיר, הוא מצא באישה הזאת יותר סימפתיה. כעבור זמן, תוך כדי הטיסה, הוא ראה שהאישה הזאת מוציאה סידור ומתפללת, עומדת בצד, תוך כדי העבודה שלה, שהיא דיילת בחברת תעופה, היא מתפללת. אחרי שהיא סיימה להתפלל, הוא קרא לה והתחיל קצת לחקור לעומק הדברים, והתברר לו שהיא בתהליכי גיור. היא מספרת שהיא מאז שהיא עלתה קטנה, היא נמשכה ליהדות, והיא היום כבר הגיעה למצב שהיא התגיירה, והיא פתאום שואלת אותו, אתה רב, אולי תוכל לעזור לי? שואל, במה מדובר? אומרת שיש לה חבר שהוא יהודי, יהודי מלידה, וגם כן בעל תשובה, חזר בתשובה. מאוד הם אוהבים אחד את השני ורוצים להתחתן, רק יש בעיה אחת קריטית. מה הבעיה? ההורים של החתן מסרבים בשום פנים ואופן שהוא יתחתן עם גיורת. אף על פי שלמרבה האבסורד, הם חילונים גמורים שחיים כגויים גמורים באורח חייהם, והיא, כגויה לשעבר, חיה על פי חוקי התורה, לפי הוראות היצרן. והם מסרבים, היא אומרת, שאני בתור גיורת אתחתן עם בנם. אומר לה הרב קרליבך, את יודעת, אולי תני לי את הפרטים, ואני אשתדל, אני אגיע למלון, הדבר הראשון שאני אעשה בלי נדר, אני אתקשר אליהם ואדבר איתם. וכך היה, היא נתנה לו את הפרטים, נפרדו לשלום, הוא מגיע למלון, הוא מתקשר להורים של הבחור, ואבא במשך עשר, אולי רבע שעה הוא מדבר איתו בטלפון, ואבא מסרב בשום פנים ואופן. אומר לו, תשמע, אנחנו ניצולי שואה, לא יקום ולא יהיה שצאצאית של אחד העמים האלה שהיא תתחתן עם בני, אני לא מוכן בשום פנים ואופן. ראה שהוא לא מצליח, נכנע. הוא מתקשר אליה, לקאטי, למספר שהיא נתנה, כדי לבשר לה על רוע הגזרה, שהוא לא עלה בידו לשכנע את הורי הבחור, ואביה ענה לטלפון, התחיל לשוחח איתו. הוא הגוי, כביכול, הוא מתחיל לדבר איתו, ותוך כדי השיחה, הגוי אומר לו, תשמע, מדוע אתה משתדל בעניין הזה? מי אמר לך שאנחנו בכלל מעוניינים? גם אנחנו לא מעוניינים. עזוב, תניח לזה. היה נראה לו קצת חשוד, אז הוא התחיל קצת יותר לדבר איתו ולשוחח איתו. בסוף הגוי נשבר. אומר לו, תשמע, אני באמת לא גוי. אני ואשתי, שנינו יהודים ניצולי שואה. ואחרי השואה נשבענו שלא נגלה לביתנו שנולדה אחרי שהתחתנו אחרי השואה שאנחנו יהודים, כדי שלא תחווה על בשרה מה שאנחנו חווינו. וככה היא גדלה, והיא חושבת שהיא גויה, והיא הלכה להתגייר, ואנחנו שמרנו את הסוד הזה אצלנו. אבל היא באמת, היא לא גיורת, היא יהודיה מלידה. שמע הרב קרליבך כזה דבר, ברגע אחד הסיפור קיבל תפנית חדה. מיד ניתק, התקשר חזרה להורים של הבחור. אומר לו, תשמע, אתה לא תאמין מה גיליתי כרגע. הרגע התברר לי שבעצם החברה של הבן שלכם היא לא גיורת. היא חשבה שהיא גויה, אבל היא יהודיה מלידה. כמובן שזה שינה את כל הסיפור. ואז הצליח הרב קרליבך לשכנע את שני ההורים להיפגש אצלו במלון למחרת בערב. ואז כשהיה ככה אווירה מתוחה, מגיעים ההורים של הבחורה, מגיעים ההורים של הבחור, נכנסים לתוך החדר במלון, והנה תדהמה. האבא של הבחור והאבא של הבחורה חברים מילדות. שניהם היו בגטו, ישבו ללמוד תורה ביחד, חברותה, יום יום,
היו חברים בלב ובנפש. לאחר המלחמה כל אחד ניצול בדרכו הוא, ואף אחד לא ידע שחברו גם כן ניצל. היו בטוחים שנהרג. ופתאום היה שם אווירה מדהימה, פתאום התחבקו והתחילו לפקוט, וכולם שם עמומים. ואז אומר אחד מהם לשני, אתה זוכר שהיינו נערים ולמדנו, נשבענו, שאם נזכה לעבור את המלחמה בשלום, נחתן את בנינו ובנותינו ביחד, נשבענו זה לזה. אמר לו, כן, אנחנו נשבענו, והבורא עולם לא שכח את שבועתנו. אף על פי שכל אחד הלך לדרכו, הפגיש בין הבן שלי לבת שלך, 6 מיליארד בני האדם חיים כאן בכדור הארץ. אחיי ואחיותיי, מה היה הסיכוי שהבחור והבחורה ייפגשו בצורה אקראית, דרך מקרה בעולם כזה גדול, מסועף ומסובך? נפגשו, התאהבו, קשר בלב ובנפש, לקיים את השבועה של 2 תלמידים שישבו ולמדו תורה ביחד. כולם התחבקו והחתונה יצאה לפועל. זה הסיפור הראשון. הסיפור השני הוא יותר קצר. גם כן, אדם בשם קליינברג, הוא ניצול מהמחנות, והבריטים באו למחנה שלו ושחררו את המחנה, ואז אתם יודעים, זה ששחררו את המחנה זה עניין אחד, אבל אנשים שם היו בתת זונה, על סף מוות, והייתה שם איזה בחורה אחת, נחמה, שטיפלה בקליינברג הזה במסירות נפש. היא לקחה אותו לאוהל, הקימו שם אוהלים, וטיפלה בו 3 שבועות, כל בוקר השקטה אותו והכילה אותו, ולאט לאט, והפיחה בו תקווה, כי הוא כבר היה ממורמר לגמרי, לא רצה לחיות. והיא עודדה אותו, והוא היה חייב לה את חייו. יום אחד היא נעלמה. הוא רואה 10 בבוקר, 11, 12, היא לא חוזרת. אז הוא היה בטוח שמשהו קרה, שהיא עזבה אותו, והלכה. הוא היה ככה ממורמר, אומר, עד שכבר הייתה לי תקווה אחת, מישהו אחד שאני יכול לבטוח בו, גם היא נעלמה. בכל זאת, כיוון שכבר הבריאה אותו, אז הוא החזיק מעמד, וכעבור זמן, הגלו אותו לקנדה. היו שם קצת יהודים בטורונטו, בקנדה, מיד אחרי המלחמה, שלחו את היהודים לכל מיני ארצות, והוא עלה על העלייה כביכול לכיוון קנדה. בקנדה היה רק רחוב אחד של יהודים, שידוע שהיהודים שם התרכזו. הוא מגיע לקנדה, כעבור כמה ימים, הוא פתאום מסתכל באיזשהו מקום, והוא רואה את הבחורה הזאת, נחמה, הזאת שטיפלה בו. אומר לה, איפה את? חשבתי שעזבת אותי. היא אומרת, מה פתאום? חזרתי, התעכבתי, חזרתי, פתאום נעלמת, לקחו אותך משם. יצאתי מדעתי לחפש אותך. לא צריך כדי להיות חכמים כדי לדעת את הסוף של הסיפור. התחתנו וזכו להביא 4 ילדים. מכל העולם הגדול, שניהם הוגלו לאותו מקום, רחוב אחד בכל כדור הארץ, לאותו רחוב, לאותו בלוק, כדי שמה שהתחיל יסתיים. ויש אנשים שירצו לטעון שכל זה מקרה אחד גדול, אבל אנחנו יודעים בתוך תוכנו אין מקרה בעולם, מקרה אותיות רק מהשם. תודה רבה וכל טוב.